הרמב"ם אומר כזה דבר, נגיד שהמציאות נגד רצונך ורע לך. הרי אתה מבין שזה סבל, הרי זה סבל. המציאות נגד רצונך ורע לך, ואתה סובל מזה. עכשיו, אתה מבין שהסבל הזה הוא נצחי. כי בהגדרה שלו חייב להיות נצחי, כי לא משנה מה תעשה, תמיד יהיה משהו במציאות שלו כרצונך, ואם יתמלא, יבוא רצון חדש, ויש כאן. אתה מבין שהסבל הזה נצחי. אתה מבין מה יקרה, אם לא תסבול לנצח, לא תהיה קיים. כן, אבל אני לא רואה את זה ככה. אני חושב שאולי הסבל הזה לא נצחי, מה, אתה חושב שיש איזו מציאות שאם תגיע אליי לא תסבול יותר? אני אסבול הרבה פחות, כשאני אתפוס את הסבל בצורה אחרת. ואז אתה תסבול, בגלל שאתה לא סובל. כן, אבל... כן, אבל... אפילו אם אני רק חושב שזה יותר משחק מאשר חיים אמיתיים. אבל אתה תסבול, אתה רוצה שאני אספר לך לאנשים שבאים לבוא ואומרים לי, נראה לנו מזה שאנחנו חושבים שהחיים משחק ואנחנו לא מסוגלים לעשות כלום, כי כל דבר נראה לנו כמשחק. יש גם כאלה שסובלים את זה, כן. מאוד אשמח לשמוע אנשים כאלה. יש אנשים שסובלים מזה שאומרים, כל דבר שבא לי לראש, אני לא מצליח להתייחס לשום דבר ברצינות. הכל נראה לי פה חסר משמעות, הכל נראה לי פה משחק, הכל נראה לי סתמי. מצד אחד אני לא מפחד מכלום, מצד שני אני גם כמדוכא מזה שאין לי שום רצון. יש חיסרון בכל דבר, שאני מנסה להגיד לך משהו אחר. תראה, אם אתה אומר, נגיד עכשיו שיש לך את הסיפור הזה, אם אתה אומר, תראה, בכל מקרה אני סובל, אז בוא ננסה לסבול, אז בוא נאמר לך, בוא תחליף את הסבל לנסות להבין את הסיפור עם דבר, מפחו וכו'. עכשיו, אתה אומר, בכל מקרה אני עד המוות סובל. בכל מקרה עד המוות אני סובל. בכל מקרה אני צריך לסבול. אז בוא נסבול בסבל הזה של הלהבין, שהסבל הזה של הלהבין יכול להיות שצמיח לי תועלת. לא רק יכול להיות, עבורך זה יכול להיות, אבל היגיון אומר שהוא צמיח לך תועלת. יש רציונל מאחורי. אבל ההזדהות באמירה שלך. אם הייתי אומר לך, אתה סובל, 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 תקרא תהילים. אתה יודע למה שאני אקרא תהילים? מה לקרוא תהילים יעזור לי? לא, תקרא תהילים. אבל למה איך לקרוא תהילים יעזור לי? אבל אם אני מסביר לך את הדבר, את ההיגיון הזה, תקשיב, אם תראה את הדבר מפוחו, וכל דבר תחפש את ההפך, ותמצא תקח מחויב תפור לאפשרי, זה ייתן לך מיומנות לקחת דברים שנראים לך קרים והפוך אותם לטועים. זה דבר שהוא הגיוני. זה לא משהו שהוא מיסטי. זה לא תאמין לי שיש איזה אלוהים שירחם עליך. זה משהו שהוא, אתה אומר, וואלה, הגיוני. אם אני אקח הרבה דברים שנראים לי מחויבים, אני אפוך אותם, אני אראה את ההפך להם, אני אראה שהם רק אפשריים. וואלה, אולי אני אצליח אחר כך לקחת איזו תחושה רע, להבין שהיא מחויב לי שזה רע. לא, זה טוב בכלל. זה הגיוני. עכשיו, זאת אומרת, אם בכל, עכשיו, אלא מה, זה קשה לך לעשות את זה. אוקיי, אז תסבול. עכשיו, אם בכל מקרה אתה מרגיש רע, אז כבר תלך במסלול שבו אולי יוצאים. אני לא אומר שאתה לא עושה את זה, אני רק רוצה לחדד את הדבר. מה, מבין. האם אני שאני באופן, לא עושה את זה. לא עושה את זה כל כך. כמי שתגיד שבאופן יחסי אתה עושה את זה. באופן יחסי, אני עושה את זה. לעשות את זה, זה בעצם להזדהות עם האמרה שאומרת, שמע, אתה בכל מקרה תסבול עוד סוף מחייך, תתחיל ללכת, אולי יש צ'אנס שתשתחרר. למה אולי? למה אולי? זה לא הגיוני אבל... אולי, אפילו נניח, בטוח, אבל זו עובדה מאוד מאוד קשה, אוקיי? אני רק אומר ש... למרות שבאופן יחסי, למרות שבאופן יחסי. לחיים היא מדכא בפני עצמה. אוקיי, אוקיי, אתה צודק, אז תמשיך בדיכאון הנוכחי. תחשוב עדיין שאתה בדיכאון בגלל האקסיט. ולהגיד אין תקווה, זה לא מדכא. מה היתרון בזה שאומר, או, יש לי תקווה, לפחות אתה יכול לשלוט את עצמך, אני אגיד שזה שקר, לפחות אתה יכול לשלוט את עצמך שיש תקווה. פה אין תקווה, אבוד לך. זה רק אנשים ספציפיים. מה משובר לך? אתה יודע משהו, אתה יודע משהו. יש דבר אחד, יש דבר אחד. שאתה אף פעם לא תוכל להגיד לעצמך, ניסיתי אותו ולא הצלחתי, אתה יודע מה? מה שאני הצעתי לך. היא לא משנה כמה רע יהיה לך, לא משנה מה יעבור עליך, אני לא אהיה בעולם, נגיד, אתה תישאר, ואז אתה תגיד, כן, אני יודע שמאוד רע לי, אבל יש דבר אחד שלא ניסיתי אותו. את זה לא ניסיתי. את כל הדברים יכולים שניסית, לחשוב חיובי ולהאמין, והכל ניסית. יש דבר אחד לא ניסית, אבל עוד לא ניסית, אתה לא יכול להגיד, ניסיתי ולא עבד לי. יגיד לך, רבי, תקשיב, תחזור בתשובה, תהיה מאושר. אין בה, תחזור בתשובה, אתה לא מאושר. איתך זה, תהיה נוצרי, תהיה מאושר, תהיה בודהיסטי, תהיה מאושר, זה לא מאושר, תעשה מדיטציה, תהיה מאושר. אתה אומר, ניסיתי, ישבתי, עשיתי מדיטציה, לא נהייתי מאושר. ויש דבר אחד, שאתה יודע שלא עשית אותו. לא התעסקת עם השכל של ההפכים. לקחת דברים ולהפוך אותם, ולהגיע למצב שאתה הופך, שעושה היפוך. שזה מדויק, זה נוסחה, זה לא אמונה, זה לא תאמין לי שאם תשתוק, יהיה לך טוב. אם תראה את חצי כוס מים, יהיה לך טוב. אם תתפלל, יהיה לך טוב.
לא, לא, זה לא אמונה. יש בזה היגיון מדויק. רע נוצר מהתנגדות של רצון, ואתה רוצה, ואת מה שאתה רוצה, כאילו, והכל בסוף מבוסס לך ליש ואין. יש לי, אין לי, יש לי חיסרון, שיתר כל הסיפור. קח דברים, תהפוך אותם מחויב לאפשרי, תגיע למצב שהתפיסה של היש ואין תהפוך להיות אפשרי ולא מחויב, ואז הגעת לשלמות. זה הכל. זה נוסחה, זה לא פה, אין פה אמונה, אין פה שום אמונה, זה נוסחה מדויקת. כל החוויות שלך מבוססות על הפרדה בין יש לאין, שב, תהפוך את כל המחויבים, תגיע למחויב הראשון של היש ואין, תהפוך גם אותו, סיימת את המשחק. זה הכל. זה נוסחה עכשיו, זה משהו שאתה יודע שלא עשית אותו. אתה אומר, זה הכל כאילו, זה משהו פשוט. לא, רק כשלי היה רע, ואמרתי, רגע, מה אני יכול לעשות שיהיה לי טוב? את זה ניסיתי, את זה ניסיתי, ניסיתי הרבה דברים. אמרתי, יש דבר אחד שלא ניסיתי. ובדרך כלל אמרתי, חפש את האמת, ושיהיה אמת אמיתי, נקי, ברור, צולול ומזוכח, ללא שום דופי. אמרתי, את זה לא חיפשתי את האמת אף פעם. הכל עשיתי, ולך פעם אחת חיפשת מה האמת? פעם אחת שאלת את עצמך, אני חייב פעם אחת לראות מה האמת על משהו? הכל נגיד ניסית, אבל אתה אומר, בוא ניקח פעם אחת, מה האמת? סתם, ניקח איזה מחשבה, נבדוק אם באמת זה ככה. לקחת סתם מחשבה, נגיד, לא יודע מה, נגיד שמחברים את המחשב לחשמל, המחשב נטען יותר מהר. הגיוני? אתה בטוח אבל ב-100% שזה ככה, אולי זה לא ככה. 100%. בוא פעם אחת נבדוק עד הסוף, אבל אני רוצה להיות בטוח ב-100% אם זה ככה או לא ככה. לא 99%, אני רוצה 100%, להיות סגור הרמטית אם זה נכון או לא. פעם אחת, מחשבה אחת, פעם אחת, מה האמת? שזה נכון. איך אתה יודע שזה נכון? תגיד, כי זה מה שאני רואה. ומי אמר שזה מה שאתה רואה זה נכון? אז הנה, עוד פעם נפלת. איך, מה? אם אני שואל אותך מי אמר שזה נכון, ואת אומרת לי, כי אז זה רמה בטוח שזה נכון, זה לא ב-100%. כי זה כי משהו, ואני שואל אותך מי אמר שהכי אז זה נכון? ומי אמר שמה שאתה רואה זה נכון? שואל אותך מי אמר שמה שאתה רואה זה נכון? תגיד לי, לא יודע. תגיד לי, אני יודע מה שאני חושב. מי אמר שמה שאתה חושב זה נכון? גם לא יודע. אז אתה לא בטוח שזה נכון. זאת אומרת שאין אפילו מחשבה אחת שאתה בטוח שהיא נכונה. אז לא הגיוני לך פעם אחת לבדוק מחשבה אחת אם היא נכונה או לא. הגיוני. עכשיו, אם אתה תבדוק פעם אחת על מחשבה אחת אם היא נכונה או לא, אתה תצליח להשתחרר מהלופ. הבנו?